טוב, ערב טוב לכולם. יש שני שיעורים שבעלי, שנותני שיעורים מתייראים לתת. שיעור אחד, ופשוט אני פותח בזה בגלל שאני קצת מתיירא לתת את השיעור הערב. שיעור אחד זה כשיש חומר שאתה בעצמך לא כל כך מבין טוב, לפעמים יש סוגיה קשה, או בגלל שלא הספקת ללמוד מספיק, או בגלל שהיא פשוט קשה, ואתה לא מספיק מחזיק ראש, ולא בטוח שאתה תצליח להסביר את זה נכון. זה סוג אחד של יראה שיש לפני שנותנים שיעור. יש סוג שני שאתה מבין טוב את מה שכתוב, אין קושי גדול להסביר את זה, אבל אתה מדבר פה על איזושהי מדרגה שהיא מאוד מאוד גבוהה, שהיא רחוקה ממך, ואתה אומר, האם בכלל אפשר לדבר על הדברים האלה? אנחנו הרי כשלומדים תורה, אנחנו לא לומדים דברים מופשטים, אנחנו לומדים תורה בתור תורת חיים. כשיש איזושהי מדרגה, גם הדברים הקודמים, זה לא שאנחנו 100% בזה, אבל אתה בדרך, אתה בכיוון. אבל הנושא של הפסקה הראשונה שלנו הערב זה משהו נשגב, משהו במדרגה של הרב קוק והאנשים המעטים שדומים לו. אז אנחנו, עם ההקדמה וההתנצלות הזאת, ננסה לגעת בזה, לפחות להבין את הרעיון. סלחו לי גם שאני קצת צרוד הערב, בכלל אני משתעל לא מעט החורף הזה בשיעורים האלו, אולי קשור לעובדה שאני שוחה בחורף, החלטתי לשמור על הכושר מהקיץ ואני שוחה, ואז אני הרבה חשוף לקור ולצינה, רטוב וזה. בעיקרון אני לא חושש, בגלל שקראתי ספרים של דוד בן יוסף, והוא אומר שאנשים לא מצטננים מקור, אלא בגלל שהם לא מספיק שמחים. ואני מאוד שמח, שמח ומצונן. חייב אדם, אומרת המשנה, חייב אדם לברך על הרעה, כשם שהוא מברך על הטובה. שנאמר, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך. בכל לבבך, בשני יצריך, ביצר הטוב וביצר הרע. צריך לעבוד את השם ולאהוב את השם בכל כוחות החיים. גם בכוחות שאנחנו מכנים אותם יצר הרע, בגלל שהם גסים וצריכים הרבה עיבוד, אצל אוהב השם שהוא במדרגה גבוהה, גם בהם הוא עובד את השם והוא אוהב את השם. ובכל נפשך, אפילו הוא נוטל את נפשך. על מי מספרים פה, על מי הגמרא תספר פה בעקבות המשנה? על רבי עקיבא, נכון? שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. ובכל מאודך, בכל ממונך. הרבה פעמים חז"ל דורשים מאוד שזה הולך איכשהו על הממון. דבר אחר, בכל מאודך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הווי מודה לו. יש גרסה אחרת, הווי מודה לו במאוד מאוד. אז מה זאת אומרת בכל מידה ומידה? בין אם הוא מודד לך במידת החסד, בין אם במידת הפורענות, מה שיוצא, אני מרוצה. מה שהקדוש ברוך הוא מחלק, אני אומר לו, לא רק שאני משלים עם זה, לא רק שאני לא מתרעם, אלא שאני גם אומר לו תודה. למה? בעצם, למה הפסקה הזו כל כך כבדה? היא עוסקת בדברים הכי קשים שיכולים להיות בחיים. ויש המון קשיים בחיים. אין לך בית אשר אין בו מת. כך נאמר על מכת בחורות. אבל זה גם באופן כללי, כשמסתכלים באופן חיצוני על החברה, אז הרבה פעמים מישהו סובל מאיזושהי בעיה במשפחה שלו, תודה רבה, תבורך, איזה יופי, תודה. כן, תודה. אז לפעמים אדם סובל מאיזושהי בעיה במשפחה, בעיה בריאותית, בעיה נפשית, יחסים מתוחים, סיבוכים, כל מיני הסתבכויות שיכולות להיות בחיים, והוא אומר, הרבה פעמים הוא מתבייש בזה, לא בצדק, ואז הוא גם חושב שכולם מסביב אצלם הכל בסדר, אבל האמת היא שכשאתה מרים את מכסה המנוע, וזה משהו שיוצא לעובדים סוציאליים, לאנשי חינוך, לרבנים, זה אלה שמכירים את הבעיות ואת הצרות של אנשים, אתה מגלה שכמעט אין לך בית אשר אין בו מת. כולם מתמודדים עם משהו קשה. מי קשה ומי קשה יותר. מי שלא מתמודד, מי שלא מבין על מה אני מדבר אפילו, שידע שהוא במיעוט שיתמזל מזלו. שלפחות נכון לעכשיו הוא לא מתמודד עם איזושהי סוגיה כבדה. כמעט כולם מתמודדים עם איזושהי סוגיה כבדה. אז אנחנו מדברים על הדברים הכבדים, הקשים בחיים. וכשזה מגיע אפילו לשיא, של אפילו הוא נוטל את נפשך, לדבר הסובך ביותר, הנורא ביותר, קץ החיים. בכל המצבים האלה, אנחנו
מצווים לשאוף לפחות להגיע למצב שאנחנו לא רק מברכים על לא רק סובלים את זה, לא רק לא נכנסים למשבר, אלא מודים לקדוש ברוך הוא ומצליחים לברך על הרעה. טוב, לברך זה לא תמיד, זה לא אומר לשמוח במה שקרה, אבל זה כן אומר לדעת שזה מהקדוש ברוך הוא ולברך את השם גם על הדברים הרעים, על הדברים הקשים. הרבה אסונות, הרבה צרות, בכל המצב הזה, זו משנה שקשה מאוד לקיים, לכן אני מתיירא, במיוחד כשהרב קוק מצייר את זה. אבל בואו ננסה לגעת בזה ככל יכולתנו. כל זמן שאדם שקוע בפרטיותו, בהנאותיו היחידיות מצד חושיו המוגשמים והמוגבלים, אולי היום היינו אומרים מגושמים ומוגבלים, אז מידת הטוב והרע מצומצמות אצלו רק כפי הנוגע לעצמו ובשרו. אנחנו חיים בעולם חומרי. כתוצאה מכך אנחנו בסופו של דבר חשים וחווים בעיקר את מי? את עצמנו. אתה פרטי. אתה פרטי מעצם זה שנולדת פרטי. אנחנו, כשכואב לנו בגוף, זה לא משהו שאפשר להעביר למישהו, זה משהו שאנחנו צריכים לסחוב. בסופו של דבר, אנחנו בוודאי מפתחים רגשות וקשרים עם הרבה אנשים, קודם כל במשפחה, מתוך כך לחברה שמסביב, אחר כך למשפחה שבעזרת השם כל אחד מקים. אבל בסופו של דבר, יש את הממד שבו לפחות כולנו מתחילים בתור שקועים בפרטיותנו. כשאדם שקוע בפרטיותו, בהנאות הפרטיות, האישיות שלו, כשאתה מחובר לחיים, בעיקר דרך החושים, ולא מצד הרוחניות, כי ברוחניות הכל נראה אחרת. ברוחניות, אנחנו כולנו מחוברים. ברוחניות, העולם הוא עולם אורגני. כולנו בעצם חלק ממשהו גדול יותר. כולנו בעצם עלה על גבי ענף, שהוא על גבי עץ, שיש לו גזע, זה משהו רחב יותר. כל עם ישראל בוודאי כך, הוא בריאה גדולה יותר, אפילו כל העולם כולו. עם ישראל נקרא לב באיברים, נקרא מוח באיברים. אז מצד אחד שאתה אומר לב באיברים, אתה מדגיש את המרכזיות של הלב. מצד שני, לב בצנצנת, מה זה? חסר ערך. לב, כל הערך שלו זה שהוא חלק מגוף. אז בריאה רחבה, כל האנושות כולה משפחה אחת. בריאה עוד יותר רחבה, כל הבריאה כולה, הדומם, הצומח, החי והמדבר. אלה מבטים רוחניים עליונים שאפשר להגיע אליהם, שמשנים את האופן שבו אנחנו תופסים את החיים. אבל המבחן של השאלה, עד כמה באמת אדם מפנים את החשיבה הרוחנית המופשטת, ולא רק יודע להסביר אותה מבחוץ, זה מה היחס שלו אל פרטיותו. האם הוא ממשיך לחוות את החיים, בעיקר כסיפור של מה שקורה לי, או שהוא מצליח גם את החיים האישיים שלו, שכמובן כל אחד מופקד קודם כל על חייו האישיים. יש דבר כזה פרטיות. גם כשיש מבט כללי, יש קיום לפרטיות, אבל הכל נראה אחרת שזה הפרטיות מתוך הכלליות. וזה משהו שעובדים עליו כל החיים, וזו עבודה קשה מאוד. כשאדם עדיין שקוע בפרטיותו, אז מידת הטוב והרע, מה זה טוב ורע? כפי הנוגע לעצמו ובשרו. מה זה טוב ורע? זה טוב לי ורע לי. חוק חדש רוצים להעביר בכנסת, מה בן אדם בודק קודם כל? האם החוק הזה מיטיב? איתו, או שהחוק הזה פוגע בו. אם החוק מיטיב איתו, אז הוא אומר שזה חוק מאוד הגיוני, מאוד צודק. ואם החוק הזה פוגע בו, אז הוא אומר שזה ממש עוול החוק הזה, וצריך להפיל את הממשלה. בכל העולם אנשים מצביעים, הרי יש שתי דעות. דעה אחת שאומרת שהמדינה צריכה לגבות הרבה מיסים, ולתת הרבה שירות לכולה, ובמיוחד למסות את העשירים. זו גישה אחת. גישה שנייה אומרת, לא, המדינה לא צריכה להיות מעורבת, כמה שפחות מעורבות של המדינה, תן לכל אחד לפי היוזמה שלו והצלחה, כמה שיותר חופשי. יש היגיון בזה, יש היגיון בזה. הוא באורח פלא, מי האנשים שבכל העולם תומכים בהשקפה הראשונה, שלפיה צריך לקחת הרבה מהעשירים ולחלק לכולם, בעיקר אנשים שאין להם. הם בעד שיקחו בדרך כלל. הם בדרך כלל מצביעים בעד שמאל כלכלי, ולעומת זאת, מי האנשים שהם בדרך כלל בעד השיטה שאומרת כל אחד לעצמו, ושהמדינה לא תתערב כל כך, והם מדברים על מילים יפות, ויזמות, וכל, אבל בסוף לא רוצים להכניס את היד לכיס, זה אלה שיש להם. זאת אומרת, רוב העמדות של אנשים, כל פעם קוראים לזה במילה אחרת, המילה האופנתית בשנתיים, שלוש האחרונות, זה פוזיציה.
אתה מדבר מהפוזיציה. כלומר, מתוך העמדה שנוחה לך, האם זה טוב שיהיה לך נשיא עם תכונות, או ראש הממשלה עם תכונות ומידות א', ב', ג' וד', תלוי. במה זה תלוי? תלוי אם הוא עושה את מה שאני רוצה, והוא מהקליקה שלי, או שלא. אם הוא מהקליקה שלי, אז פתאום מלבינים את כל הדברים האלה, רואים את כל המחדלים ואת כל החסרונות כאיזה שהם, אפילו דברים, זה סתם קטנוניות, להתחיל להתאפס לדברים האלו. ואם לא, אם אתה באופוזיציה, אם הפוזיציה היא של אופוזיציה, אז מה זה כל דבר, אתה כבר רואה אותו כמושחת ורקוב, ולא רק שצריך להעיר לו, צריך, חייבים להדיח אותו. אז אתם רואים ש... הנה, הייתה לנו דוגמה לאחרונה, היו לנו הרבה דוגמאות. אני בכלל לא נוקט בעמדה. אני רק אומר, רוב האנשים, בסופו של דבר, מודדים את הדברים בצורה מאוד מאוד סובייקטיבית. ומה זה טוב ורע ביניהם? זה לא כל כך קשור לטוב ורע במובן העמוק של המילה. זה קשור למה טוב לי ומה רע לי. כמובן שאדם קצת יותר חכם שחושב טיפה קדימה, הוא מבין שבסוף גם מה שטוב לו זה הטובה הכללית, אבל לא כולם מגיעים למחשבה הזאת. אנשים בדרך כלל נשארים מצומצמים לטובתם האישית. מותר סיפור? מעשה שהיה, כך היה. טרם גיוסי, אני רציתי ללכת בגיל די מבוגר, להתחיל שירות קרבי מלא. רציתי, אבל נורא פחדתי שאני רק אתגייס וישר ירד לי הפרופיל, היו לי כל מיני בעיות קלות, פחדתי שילכו לי הברכיים, אגב, לא יודע מה, רציתי לראות שאני מסוגל לסחוב. אז הלכתי לעבוד, באיזה עבודה עובדים? כדי... בניין זה טוב, עבדתי בסבלות. עבדתי בסבלות משך כמה שבועות, בין הזמן אני משלם, בין שיעור ג' לדלת. אם היה זמן, יש לי הרבה סיפורים מהתקופה הנפלאה הזאת. אני יכול רק להגיד לכם שלא סעדתי סעודות טובות יותר מאשר אותן סעודות צהריים, אני והפועלים. בוא נגיד שרוב הפועלים בתחום הסבלות, לא בדיוק עם הפרופיל של בחור ישיבה גבוהה, היינו יושבים ביחד על המדרכה, חומוס, פיתות, מה שהיה בדיוק, והיינו מאושרים, עובדים עבודה קשה מאוד, מהבוקר עד הלילה, כל פעם בהעברה, חייבים לסיים את העבודה, אי אפשר להשאיר אנשים תקועים, אתה נכנס לכל מיני בתים, על התחלה, אתה מהר מאוד מסגל לעצמך את המבט, מה יש בבית הזה, כאילו, אם זה בית קל או בית קשה, ספריות, פסנתרים, כל מיני... הייתנו בחור אחד בשם ישמעיל. הישמעיל הזה, הוא היה בן אדם לא חכם. כדי שלא תהיה פה איזה, שלא יהיה פה איזשהו ניגון גזעני שאינני מתכוון לו בשום אופן, לא, ישמעיל זה שם ערבי, כן? כשאני אומר שהוא לא חכם, זה פשוט הוא באופן אישי, אני לא מתכוונתי להגיד פה משהו על ה... פשוט הוא... למה אני אומר שהוא לא חכם? לא, כי הוא היה סוס. יום שהוא היה מגיע לעבודה, אז היה את הסיסמה, נתניהו זה טוב ליהודים. אמרתי, ישמעיל זה טוב ליהודים, כי יום שהוא היה מגיע, התפקיד של היהודים מסתכם בלהמיס על ישמעיל. היה סוס, פרא אדם. גם מחבל לשעבר דרך אגב, חבר של ג'יבריל רג'וב ישב בכלא. אבל בכל מקרה, הוא היה פשוט מתכופף, שורק בזיופים נוראים, והיינו מאמיסים עליו ומאמיסים. יום אחד היינו חמדנים יותר מדי, כנראה המסנו כבר יותר מדי גבוה, והבן אדם... הוא מתקרב ל... הוא כאילו מנסה לעבור בדלת, והוא נתקע במשקוף. מרוב שההר על הגב שלו גבוה, הוא נתקע במשקוף. מה הוא עושה? לוקח כמה צדים אחורה, לוקח תנופה, רץ בכל הכוח. כמעט הפיל את הבניין. קיצור, עבדתי קשה מאוד באותן שבועות, ואת המשכורת קיבלתי עם תחילת זמן אלול. יום שישי, ליד הכניסה לירושלים, נראה כמו עסקת סמים מפוקפקת, מסעית עוצרת, אני מגיע, מביא לי סטפה ביד של מזומנים, אלפי שקלים, שם אותם בחדר שלי, ג' 97, בישיבת מרכז הרב. ישיבת מרכז הרב זה מקום בעייתי, כי זה רק בגלל הלוקיישן, זה די במרכז ירושלים, זה אומר שכל מיני, זה בכניסה לירושלים. כל מיני אנשים מפוקפקים תמיד היו מסתובבים שם ונמשכים לשם, איכשהו גם בדרך כלל היו נמשכים אליי, לא חשוב, בכל מקרה, אז שם את הכסף שם ביום שישי, ובמוצאי שבת מגלה שהוא איננו.
שישי בלילה עבר מישהו, ניצל את זה שכולם בתפילה, הוא עבר בין הארונות. בדרך כלל הוא לא מוצא הרבה בארונות של ישיבת מרכז הרב. ופתאום בארון אחד הוא מצא אוצר. האוצר שלו היה הכסף שעבדתי כל כך קשה עבור, זה אלפי שקלים של פעם, היום זה לא יודע כמה מיליונים. בכל מקרה, למחרת, אני יושב בסדר, לומד כרגיל, והיה לי חבר שידע מה קרה, וכנראה הייתי ראה שאני מבסוט וזה, לומד בשמחה, אומר לי, מה, איך אתה מחייך ככה וזה אחרי מה שקרה לך? לא, זה מאוד מאוד מתסכל. אמרתי לו, מה קרה לי? אתה יודע שלקחו לך את הזה. ואז אמרתי, לרגע היבב לי משהו שקשור לנושא שלנו. אמרתי לו, תראה, זה לא בעיה שלי. זאת אומרת, לי חסר את הכסף, אבל אני לא עשיתי שום דבר רע. אם מישהו גונב כסף, של מי הבעיה? זה בעיה של הגנב. זה בעיה שלו. זאת אומרת, זה נכון שרע לי, אבל אני לא הייתי רע. אני עשיתי טוב, אולי לא חכם, שלא נעלתי, אבל אני לא עשיתי מעשה רע. עכשיו, אם אני אתבאס עכשיו, זה יחזיר לי את הכסף? לא. על מה אני צריך להצטער בחיים? על מה אני צריך להצטער בחיים? אני צריך להצטער כשאני לא בסדר. אם מישהו אחר היה לא בסדר, זה בעיה שלו. שוב, חסר לי את הכסף, אבל כאמור, זה לא עוזר. אמר פעם הפרופסור יוד לייבוביץ', בדרך כלל פחות פופולרי בבית מדרשינו, אבל היו לו משפטים יפים, לא מעט. הוא אמר שהאנטישמיות זה בעיה של הגויים. זה לא בעיה שלנו. מה זה לא בעיה שלנו? מי סובל מהאנטישמיות? אנחנו. איזה צרות המשרד? נכון. אבל הוא התכוון בעצם לאותו עניין. שטוב ורע, במובן העמוק של המילים טוב ורע, זה לא מה שקורה לך. אם טוב לך או רע לך. זה אם אתה טוב או אם אתה רע. זה טוב ורע במובן המוסרי. טוב שקורה לך, זה לא באמת קשור למילה טוב. זה אולי נעים, זה אולי מסביע, זה אולי מחמם כשקר לך, אבל זה לא קשור טוב ורע למושגים נשגבים. זה לא קשור לטוב שטוב לך. טוב זה כשאתה טוב. רע זה כשאתה רע. זה במובן המוסרי. כשבן אדם מצומצם בנאותיו היחידיות מצד תחושיו המוגשמים, מידת הטוב והרע מצומצמות אצלו רק כפי הנוגע, לעצמו ובשרו, מה שאתה מרגיש. כל הטוב והרע, המונחים האידיאליים, הנשגבים האלה, הם מצטמצמים אצלך לכדי הטובה הפרטית שלך. אמנם כשהתעלה למצב שכלי, לאהוב את אשר השכל הטהור והיושר האמיתי נותן, להשתחרר קצת מהפרטיות, ולסגל מחשבה קצת יותר מופשטת, וימצא זאת בנפשו, מתי בן אדם יעלה למדרגה כזו שכלית, כשיהיה באמת דורש את אלוהים, הוא פונה בכל לבבו את ההשכלה הטהורה, אז ימצא כי האהבה והעונג אינם ראויים כלל שיהיו לא מוגבלים, רק ביחס לנפשו ולחוג הקרוב לו. יש אנשים שהם בסדר, טוב זה לא רק טוב לי, זה גם לחוג הקרוב לי. רוב האנשים כן רוצים שיהיה טוב לבני משפחתם. יש אנשים שרוצים טוב שיהיה לי, אני יודע מה, לבני העדה שלהם, או לבני הקליקה שלהם, או להודיע אותה קבוצת כדורגל שלהם. בסדר, אבל זה עדיין מצומצם. מה זה אהבת השם? אהבת השם, לפי הדעה, אומר הרמב"ם, ככה האהבה. הוא אומר, כשאתה מתרומם למדרגה שכלית, אז אתה גם, הרי המשנה פה מדברת על מי שאוהב את השם. מה זה לאהוב את השם? זה התרוממות למדרגה שכלית. זה נקרא אהבת השם. זה ממלא את לבך באהבה על השם, ואז אתה פחות לחוץ על עצמך. ימצא שאהבה ועונג, זה לא צריך להיות מוגבל לך ולחוג הקרוב, כי גיבור ירוץ אורח שכלו, להיות מודד את כל חפצו לפי ערך הכלל כולו. יש פה סיפור הרבה יותר גדול ממך. כל בן אדם מרגיש שהעולם נברא כשהוא נולד, ושהעולם מסתיים כשהוא ימות. אתה יודע שזה לא נכון, אבל זו ההרגשה שלנו. ולא תמיד אפשר לחמוק ממנה. אבל בצד האמת, אנחנו יודעים שזה לא כך. אנחנו יודעים שהעולם היה קיים הרבה זמן לפנינו. ובעזרת השם, הוא יהיה קיים הרבה זמן אחרינו. אתה בסך הכל, וגם אתה בן עם אחד מתוך עם של מיליונים, והעם שלך הוא עם קטן מתוך מיליארדים. יש פה משהו הרבה יותר גדול מאשר ממך.
אז מה, אז אתה כבר, אתה כבר לא חשוב? אתה חשוב, אבל אתה צריך להיות חשוב בהקשר, בהקשר הגדול, טובת הכלל. וככל שהמבט שלך הוא יותר כללי, אצל הכלל כולו אין רע במציאות. בן אדם יכול להיות לו מאוד רע. דברים מאוד רעים קרו לבני אדם על גבי כדור הארץ הזה, לצערנו, ואנחנו מתפללים ופועלים לתיקונם. אבל אצל הכלל כולו אין רע במציאות. הכל עשה אלוהים יפה ביתו. איך זה מסתדר עם כל הדברים הרעים שקרו לאנשים? אנחנו מאמינים שיש להם תכלית. מהי התכלית? לפעמים אתה יכול לדעת. אם אדם נפל בהגנת, על הגנת העם, אז אתה רואה מה הטובה לכלל. כואב מאוד. כואב מאוד מאוד. כל החיים כואב מאוד מאוד. אבל יש נחמה שהוא עשה משהו, למען משהו גדול יותר. לפעמים אתה לא יודע מה התכלית. ילד שמת בייסורים מאיזו מחלה, נורא והיום, למי זה הועיל? אתה לא יודע. אבל אדם מאמין, הוא מאמין שבסוף זה משרת משהו. האדם מחפש משמעות, ויקטור פרנקל, נדמה לי שזה בספר הזה, הוא הביא לו אז בספר אחר שלו, שהוא אומר שקוף או עכבר שמזריקים לו איזשהו חומר שהופך אותו לחולה וממית אותו, מייסר אותו. למה עושים את זה? עושים את זה כדי לפתח איזושהי תרופה בשביל בני אדם. הוא לעולם לא יוכל להבין מדוע עושים לו את הדבר הזה. הוא בכלל לא חושב במונחים כאלה. הוא סובל. אבל יש משמעות לסבל שלו. רק שהוא לא יכול לדעת מהי המשמעות. ככל שהראייה שלך יותר גדולה, אתה מבין שלכל סבל יש איזושהי משמעות. ואם ככה, אז הסבל הפרטי שלך הוא לא סתם, הוא לא לחינם. הוא מביא איזושהי טובה כללית. ומכיוון שאתה חשובה לך הטובה הכללית יותר מאשר הטובה הפרטית, ופה אמרתי שאני מתיירא, כי מי יכול להגיד שהוא עד כדי כך, שהטובה הכללית תופסת אצלך מקום, זו מדרגה יפה, שאתה לא רק פרטי. אבל עד כדי כך, שזה, תראו, ביטויים בהמשך, מדרגה גבוהה. אבל אפשר להבין שאדם מגיע למדרגה כזאת, שהוא מוכן לשלם את המחיר, והוא מוכן לסבול. האיש שיתנסה ברוחו לאהבת השכל והיושר אמיתי, הוא יתענג. כי מתי הוא יתענג? גם שהוא סובל. כי במה שנוגע לעצמיותו הפרטית, יש לו מצב של הפסד ורעה, אבל הלא הוא סובל כדי להיות תוצאות לטובת הכלל מזה. יש את התופעה המבורכת של תרומת כליה. מכירים את זה? הרבה אנשים. קידוש השם. פלאי פלאים. אגיד לכם את האמת, לא נעים לי להסתובב עם שתיים פה בעלי. אני אתחיל ללכת ככה, כאילו שכואב לי. לא, זה... כולם מסביב תורמים. אז בן אדם שעושה את זה הוא סובל, לוקח איזשהו סיכון, אבל הוא יודע שהוא נותן חיים למישהו אחר. תארו לעצמכם שהיינו יכולים לחיות במצב כזה שכל סבל, לא היינו בוחרים בזה, כי אנחנו לא יוזמים את הדברים האלה, אבל כל סבל שאנחנו סובלים, אנחנו באמת מאמינים שזה נותן לכלל ושזה מביא ברכה לעולם. שוב, אף פעם לא נבחר בזה מלכתחילה, אבל אם באו עלינו ייסורים חלילה, נהיה מסוגלים לשאת אותם בגאון מתוך אהבת השם ומתוך אהבת הכלל ולדעת שאנחנו תורמים פה למישהו אחר חיים ואנחנו לא יודעים איך, אנחנו לא יודעים באיזה רובד ואנחנו לא יודעים אם זה בעולם הזה או בעולמות העליונים ואנחנו לא מבינים את כל ה... אבל מתוך אהבת השם ומתוך ההבנה שהשם הוא טוב וכל מה שהוא עשה זה לטובה אז אנחנו מבינים שגם הפרק האפל הזה שאנחנו... שיכול להיות שלא מתוששים ממנו אפילו עד כדי כך אבל אנחנו מסוגלים להתרומם מעל זה. זו המדרגה שמתוארת פה. הוא סובל כדי להיות תוצאות לטובת הכלל מזה. כי הלא ההנהגה הכללית של המציאות היא ודאי טובה. וכל אשר עשה השם הוא טוב. לא זוכר, מזכרתי פה באחד השיעורים. הביאו לי מתנה ספר, נקרא זום. מכירים את הספר זום? זה ספר שבו רואים איזושהי תמונה. ואולי היה טוב שאם הייתי עושה חזרות, כי אני לא זוכר בדיוק להביא את הדוגמאות, אבל כל עמוד שאתה הופך, אתה רואה שהתמונה שראית קודם, זה חלק מתמונה יותר גדולה. נגיד, ראית שני ילדים משחקים, פתאום אתה קולט שזה בסך הכל חלק מפאזל שתלוי על קיר, בעמוד הבא אתה רואה שהקיר הוא חלק מאיזשהו משהו גדול, וזה חלק ממשהו, וזה הולך וגדל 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 וגדל, הזום שלך בעצם הולך ומתרחב עד שבסוף אתה רואה תמונה
רחבה מאוד מאוד מאוד, שכל מה שראית בעמוד הראשון, זה פרט קטן בתוך זה, ואתה פתאום קולט שהכל נראה אחרת משם. ככה זה החיים שלנו, רק שאנחנו לא חווים אותם בצורה כזאת. מי סבל הכי הרבה, חברים? מי סבל הכי הרבה בתנך? איוב. איוב. היו לו ממש ייסורים של... נקראים על שמו בשרות איוב, ייסורי איוב וכו'. יש גם דעה בחזל שאיוב לא היה ולא נברא, אלא משל היה. אז זה כבר אמרו הבדחנים, אתם מבינים? גם הוא סבל את כל זה, ובסוף גם אומרים, אולי זה לא קרה. קיצור, לאיוב יש הרבה שאלות טובות. החבר'ה שלא מדברים לא לעניין, הם ככה נותנים לו הסברה דתית נמוכה, תאשם, שכר ועונש, בסוף הוא בא, פותח, שופך את הלב על חוסר הצדק ועוול, יש לו שאלות טובות. מה התשובה של הקדוש ברוך הוא בספר איוב? אנחנו עושים פה קצת, מפשטים את זה, כן? אבל מה בסוף התשובה של הקדוש ברוך הוא? זה ניסיון. התשובה של הקדוש ברוך הוא, זה אפילו לא אומר לו שזה ניסיון. הוא אומר, אתה לא יכול להבין. אתה לא יכול להבין. מה, אתה היית איתי כשבראתי את העולם? אתה מבין משהו מכל הגודל שיש מסביבך? הצלחת לפנח משהו מכל המהות של הדברים? אנחנו חיים, את החיים שלנו רגילים. אבל כל חידת המציאות וההוויה שלנו, מישהו הצליח לפצח את זה? בעצם הוא אומר, אין לך את הפרספקטיבה כדי להבין את החוויות הנוראיות שאתה חווה. האדם שיש לו אהבת השם, הוא גם לא הופך להיות השם. אילו ידעתי והייטיב. אבל מתוך אהבת השם הוא מתרומם למדרגה שהוא כאילו מסתכל על העולם מאותה זווית. הוא מבין שהקדוש ברוך הוא מסתכל על העולם באופן כזה. ואז הוא רואה את עצמו בהקשר של כל המרחב האדיר הזה. והסבל האישי שלו, הסבל האישי שלו הוא בעצם, זה כמו שיש תמונה גדולה מאוד ויש אולי כל מיני גוונים בתמונה כדי להשלים את היופי, ויש לפעמים גם איזשהו גוון אפל או לא יפה, הוא לא יפה כשהוא לבד, אבל בתוך התמונה זה הופך להיות יפה. יש את התווים האלה בפסנתר, יש את השחורים שעושים צליל צורם, זה כשזה לבד. כשאתה מנגן את התו הזה בתוך סימפוניה, הוא חיוני, אי אפשר בלעדיו. אז גם אם אתה עכשיו נפל בגורלך להיות הקליד השחור, להיות הצליל הצורם, אתה מבין שבראייה הכללית זה לא צורם בכלל. ואז אתה שמח בזה שאתה ממלא את תפקידך. אז כל אשר עשה השם הוא טוב, אז בוודאי תצא מרעה זו טובה גדולה, שקולה הרבה נגד מרירות הרעה. והטובה, אם גם יהיו מקבליה בחור קרוב או רחוק, בזמן ובמקום, לא הכל שווה. כלומר, כשבן אדם עושה משהו, מקריב, אפילו את חייו, אבל למען בני משפחתו או חבריו הקרובים, אז זה נקרא בחור הקרוב. אבל אדם כללי, באמת, שיש לו אהבת השם ברמה שמתוארת פה, זה יכול להיות גם בחוג רחוק. וזה יכול להיות בזמן קרוב, זה יכול להיות בזמן אחר. יכול להיות שרק אחרי דורות הטוב יצא לפועל. זה לא משנה, בשבילך הכל שווה. כי אתה כבר בבריאה הזאת של מי שמלכותו, מלכות כל עולמים. זה מבט של נצח. ככל שמבט מתחבר אל הנצח, אז אין את המרירות של הסבל. ונפש נדיבה שאוהבת את הטוב ויושר, אין מרכז המשקל נפשו הפרטית, כי אם הכלל החשוב לעולם יותר מהפרט ועומד לעולם. על כן יהיה באהבה מברך על הרעה, כשם שהוא מברך על הטובה. נגיד את זה יותר חריף אפילו. מי שמפנים את החשיבה הזאת, אז ככל שיותר רע, יותר הוא מוצא נחמה. מדוע? זה חשבון עכשיו תנסו להחזיק ראש. זה קצת מורכב, אבל זה הולך ככה. תראו, אתה יוצא מתוך הנחה שהשם הוא טוב. ממילא כל רע הוא בא לשמש, לשרת איזושהי טובה, נכון? עכשיו, אם מישהו היה אומר, בוא אני אבעט לך בראש שבוע, והטובה תהיה שמישהו אחר יקבל הוגיה. אתה תגיד, תשמע, אני אומנם כללי, אבל זה לא פרופורציונלי. לא שווה שמישהו יסבול כל כך הרבה במשך שבוע, ויהיה עם זעזוע מוח, בשביל שאיזה מישהו יקבל הוגיה. אז חייבת להיות פרופורציה. כלומר, כדי שרק הזה יהיה מוצדק, חייב להיות טובה מאוד מאוד גדולה.
אם תגיד לי שמישהו יבעט בי כל השבוע ולעשרה אנשים החיים שלהם ינצלו, אז הקדוש ברוך הוא טוב, ולמרות זאת הוא מעביר אותנו דברים רעים, נכון? חייבת להיות איזו פרופורציה. ככל שהדברים שאנחנו עוברים הם יותר רעים, סימן שהטוב שיוצא מזה הוא עוד יותר טוב. בגלל שהוא לא היה מעביר אותך כל כך הרבה רע, נכון שזה סובייקטיבי, אבל אתה חווה את זה כסבל נוראי. הוא לא היה מעביר אותנו כל כך הרבה רע בשביל איזשהו טוב מוגבל. בריאה הזאת, ככל שיותר רע, עוד יותר מתמלאים באהבת השם. כי אתה אומר, וואו, יש טוב שהוא כל כך טוב, שהוא מצדיק גם רע נורא שכזה. עכשיו, קחו לא את הסבל הפרטי של אדם, קחו דברים שעברו על עם ישראל משך ההיסטוריה. קחו דברים שאחרים עברו, דברים נוראים. אתה אומר, היה שווה לעבור את כל זה? לא, כי נשאלת השאלה, אם זה תלוי בנו, בואו נשחק את התפקיד שבני אדם אוהבים לשחק, אנחנו על תקן של הבורא. נדמה לי שהרב טאו שואל את השאלה הזאת. כן. בכל מקרה, אבל אני אשאל את זה בסגנון שלי, אז זה לא... תראו, דמיינו עכשיו שאתם בשאלה, האם לברוא את העולם או לא לברוא את העולם. תלוי בכם. מראים לכם את כל העושר שיהיה לאנשים בעולם. כמו שאנחנו מכירים, כל החוויות השמחות, כל הנחת, כל האהבה, כל הדברים היפים והטובים שיש בעולם, כל העונג החושי, כל הטוב שיש בעולם. אתה שם את זה בצד אחד של המוזניים. בצד השני אתה לוקח את כל הסבל, כל הרע שאנשים צריכים עברו בעולם הזה. סלחו לי שאני קצת בוטה. השיעור הזה התחיל לפני בערך חצי שעה. מאז שהוא התחיל, אתם יודעים שלא מעט אנשים נרצחו בעולם? אתם יודעים שעוד יותר נשים נאנסו בעולם? מאז שהשיעור הזה התחיל? אני לא יודע איפה. מכיר את הסטטיסטיקות, מכיר את החיים. עולם של 7 מיליארד אנשים. קח את כל הסבל שאנשים סובלים. קח את השואה ואת כל הזה. קח את כל זה. האם בשביל כל הדברים על סבבה, זה מוסרי ומוצדק בעיני אדם לברוא עולם שיהיה בו כל כך הרבה סבל? אם ההחלטה היא שלך, אתה בורא את העולם או לא בורא את העולם? צריך להיות אדם מאוד מאוד נועז, אני חושב, כדי לבוא ולהגיד, כן, אני בורא עולם כזה. האם אנחנו היינו יכולים בפרספקטיבה שלנו לקחת על עצמנו כל כך הרבה סבל, כל כך הרבה, לא משנה כמה טוב שיצמח מזה. בריאה אנושית זה לא הגיוני. כדי להציל את כל האנשים מהגורל הנוראי שהם עברו מהשחר ההיסטוריה ועד היום, נגיד שמעכשיו הכל סבב, מסוף השיעור, הכל טוב. אבל מה שעברו עד היום, אפילו עוד 100,000 שנים של עושר ושל כיף ושל נחת בעולם, אנחנו היינו יכולים להצדיק את כל הסבל? בריאה אנושית אני לא חושב שאפשר היה. לפחות זה נשאר בצריך עיון. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם שיש בו כל כך הרבה סבל ורוע. אז זה סימן שהטוב שהולך להופיע הוא הרבה יותר גדול ממה שאנחנו משערים. אלה חשבונות גדולים. זה חשבון גדול אפילו לחשוב אותו. זה חשבון הרבה יותר גדול לחיות ככה. לכן אמרתי שאני מתיירא, אבל לפחות שקצת ניגע באוויר פסגות של הרב קוק מתאר פה. רבי עקיבא היה שם. אנשים אחרים שמסרו את נפשם היו שם, נגעו בזה. מי שאמר טוב למות בעד ארצנו ברגעיו האחרונים היה שם. בחור מהמכינה בפדואל שבזמננו נקטע לו היד, והוא אמר כל הדרך לבית חולים למען המדינה, למען המדינה, נגע בזה, היה שם. פגשתי אותו לפני הרבה שנים. רועי קליין היה שם. אנשים נוגעים במדרגה הזאת. מדרגה נשגבה, נוראה. נקרא עוד טיפה כדי שנספיק גם את הפסקה הבאה. כן, זה ייקח הרבה זמן לקרוא את הכל. כן, בוא נדלג ליש שמצעיר את רגשות חייו.
בסדר? הפסקה, דילגנו פה פסקה. אמנם יש אדם שמצעיר את רגשות חייו ומקטין את מאוויי נפשו מקוצר רוח וחסרון ידיעה והרגשה בנועם החיים. מי יהיה לו יותר קל לוותר על החיים שלו למען איזשהו אידיאל? ואף שהחיים שלו בזבל, החיים שלו לא שווים. אני ראיתי ויכוחים בין אנשים, מי יצא למשימה מסוכנת בצבא, וממש התחיל ויכוח ודיון ביניהם, מי עדיף שימות. סוף, סתם נשארנו בחיים, לא קרה כלום. אבל ממש דיון. למשל, אם יש אדם בעל משפחה, הנטייה היא להגיד, יש לו אישה, יש לו ילדים, עדיף שאני הרווק אלך ולא שהילדים שלו יהיו יתומים. אבל יש גם היגיון הפוך, שמה הוא אומר? הוא כבר השאיר משהו אחריו. אתה, דווקא שעדיף שהוא, אי אפשר לעשות את החשבונות האלה, כמובן. אבל בכל מקרה, כשאדם מוסר את נפשו עם החיים שלו בזבל, זה פחות חוכמה. גם יפה, אבל פחות חוכמה. יש בן אדם שהוא מצעיר, מצעיר כלומר מצער, זה קטן, מקטין את רגשות חייו, מקטין את מאוויי נפשו, מקוצר רוח וחסרון ידיעה והרגשה בנועם החיים. יש אנשים שלא חווים את הנעימות של החיים. איש כזה אינו פועל גבורות ואינו יודע את ערך החיים. החיים הם נפלאים, הם טובים. מי שלא מלא בתחושה הזאת, מי שלא מוצף באושר ובעונג של החיים, אז הוא לא חווה את החיים במלואם. אז ממילא אהבת השם שלו היא לא שלמה. על כן רק בזאת תבוא האהבה השלמה לגבולה, היא תגיע למדרגתה הגבוהה, בהיות רגשי החיים וחפץ הרחבתם, כשהדרכים המובילות אליו הם המתאימים לחפץ השם, לתכלית הכללית המאושרת והטובה, יקרים בעיניו הקניינים, הם המושג של הרחבת החיים. הנפש שמואזת בהרחבת החיים, זאת שאינה יודעת את רגשי החיים לעומקם מול אמיתתם, לא תוכל להתפשר עם השכל הישר והבריא באהבת הקניינים. בקיצור, מה שהוא אומר פה זה שאדם גדול זה אדם שחווה את החיים במלואם. מה הוא בא להסביר פה? איזה חלק מהפסוק? את החלק של בכל מאודך. שאהבת השם בשיאה זה כאשר בן אדם אוהב את השם בכל מאודו. כלומר, שהוא חי את החיים במלואם. הרב פוק עסק בנושא הזה הרבה, כבר עסקנו בזה קצת בשיעורים האלו, ונעסוק בזה עוד בעתיד. הבאתי לכם אבל שני מקורות שכדאי לקרוא בהקשר של זה. שאדם, בוא נראה, בעיני השבת, שהרב מביא את הפסוק, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. מהי מטרת התורה? שיהיו כל הכוחות הגופניים והנפשיים חיים וקיימים במילואם, בליבו ונפשו של אדם. כלומר, הווליום של החיים שלך הם צריכים להיות, החיים שלך צריכים להיות בפול ווליום. אתה צריך לחוות את החיים במלואם. ואם שלמות החיים יבחל את החיים היותר קדושים ויותר נעלים, שקרובים אל השם יתברך בלכתם בדרכיו. קידוש השם אמיתי זה לא בן אדם חלוש. זה קל יותר לעבוד את השם אולי כשאתה חלש, כי אז היצר קטן יותר, אבל אדם שלם זה אדם שכל כוחותיו הם במילואם. ואז עם כל העוצמה הזאת של אישיותו, הוא מחבר את זה למטרה נשגפת אל הקודש, אלה אנשים שהם בעלי עוצמה רבה. על זה אנחנו הולכים לקרוא בפסקה הבאה. זה שהוא מתחבר לנו שתי הפסקאות קצת. עוד כותב הרב על הישיבה האידיאלית שהוא רוצה להקים. הוא אומר, דווקא בישיבה כזאת, שיש כוחות חיים חזקים, יוכל להתקיים התוך של דרשת אדם כי ימות באוהל. דרשה ידועה ש... האדם כימות באוהל זה להמית את עצמו באוהלה של תורה. אומר הרב קוק, מי יכול להמית את עצמו באוהלה של תורה? רק אדם חי. יש אנשים שכבר מגיעים שמתים, כביכול. חלשים. הווליום של האישיות על עוצמה נמוכה. אתה על השטק. זה לא בן אדם עם עוצמה, הוא גם לא יפתח עוצמה של תורה. יכול להיות שהוא יהיה בסבחור טוב, ילמד, בסדר. אבל זה לא המטרה האידיאלית של התורה. התורה רוצה אדם חי, שמתה את שוקותיו וכוחותיו, לא ללולות ושכלות, כי אם לעמלה של תורה ושמחת השגתה. כתוב פה השגחתה, אני מנחש זה השגתה, לא יודע. אבל מי שאינו הרגשת החיים וזיבם, הוא לא יוכל להיות אדם אשר ימות באוהל. אתה צריך להיות חי כדי להקריב את החיים למען משהו, אתה צריך שיהיה לך חיים. אתה צריך להיות מלא בכוחות, ואז לחבר את זה לאידיאל גדול. אז אתה מלא בעוצמה. זה נקרא לאהוב את השם בכל מאודך.
על כן האיש, אני חוזר פה לפסקה שלנו, שהוא גדול דעה וכביר כוח לב, איש חי, רב פעלים, בן אדם עם אישיות חזקה, עם אופי, הוא לא יזהיר את נפשו בשביל התכונה של מסירות נפש, באהבת השם יתברך התאורה, כי מי ימלא חיים בכל הרחבותיה. הוא לא יקטין ויצמצם את ההיקף של כוחות החיים שלו. ומתוך שהוא מכיר את החיים וחשיבותם, הוא מכיר גם את רוממות ערך הכלל. כלומר, כן. יש אנשים שאנחנו מכירים שמוכנים להקריב את החיים שלהם. הרבה פעמים אלה הרשעים הגדולים ביותר בעולם. כל מיני מחבלים מתאבדים וכו'. ואז לפעמים אנשים שואלים, אז מה ההבדל בעצם בין זה לבין מסירות נפש? אז התשובה הפשוטה זה, זה שאתה מוסר את הנפש זה יפה מאוד. השאלה היא על מה אתה מוסר את הנפש? האם אתה מוסר את הנפש על ערך נשגב או על משהו עלוב? על משהו לא ראוי? ואז זה עוד יותר... אבל בעומק העניין זה מתחבר למה שכתוב פה. האם זה מתוך אהבת החיים ורוממות ערך הכלל? ואז האנשים הגדולים ביותר שמוכנים לקחת את הסיכון לחיים. מי האנשים שגויסו לכל המשימות של מחבלים מתאבדים למיניהם? בדרך כלל זה האנשים הפחות בחברה. כל מיני אנשים עם בעיות ו... תקראו קצת את ה... אלה ש... מעריכים את החיים ושהחיים שלהם שווים, זה המשלחים. הם דואגים לזכות אחרים במצווה. הם עצמם לא מתנדבים לדברים האלה. לוקחים כל מיני אנשים חלשים. כל אינטיפאדת הסכינים שהייתה פה לפני 3 שנים. זה היה כל מיני לוזרים, אינטיפאדה של לוזרים. כל מיני אנשים שהסתפרו, כל אחד, זה היה שם סיפור של מישהו שנפרד מהחברה, הוא לא יודע מה, רצה הפכות להיות קצת גיבור. זאת אומרת, החיים שלו היו בזבל, החיים שלו היו פח, אז הוא היה מוכן כבר... ואז ביחד עם כל האידיאולוגיה המרושעת של שנאת ישראל והרצון לנשל אותנו, אז זה כבר התחבר והוא ככה רצה לצאת גיבור. זה התחתית של החברה. מוסרי נפש, אבל מהסוג שאנחנו מתארים פה, מלבד זה שמוסרים את הנפש למען אידיאל נשגב ולא למען משהו ירוד ועלוב, אבל הם גם, זה אנשים הטובים ביותר, זה נסיכי אדם, זה גדולי האומה, גדולי העולם. בסדר, אנחנו נעמוד בזה ונקרא את הכלל כדי שנוכל להספיק לפחות את הפסקה השנייה. יש לכם פה את המשך הפסקה, יש גם את הסוגיות על רבי עקיבא, יש כרך כמעט שלם של אמונת איתנו, שגם כן דן בסוגיות האלה, אז מי שזה מדבר על ליבו, בהחלט יש פה הרבה מה להרחיב. הכלל, כולנו מתחילים את החיים מתפיסה שלפיה טוב ורע זה בעצם טוב לי ורע לי. ניתן להתרגל למבט גדול יותר, לפיו הגורל הפרטי אינו הדבר העיקרי. התרגלות למחשבה זו עשויה לרומם את האדם מאוד מאוד. אם חלילה יזדקק לשלם מחיר אישי יקר, כי כבר אמרנו זה לא שאנחנו מחפשים את הצרות, ורבי עקיבא לא רצה למות כפי שהוא מת, הוא היה שמח הרבה יותר טוב לקדש את השם בחיים. ותמיד הייתי אומר לחיילי שתזכו את האויבים שלנו שהם ימותו על קידוש השם במקום שאנחנו נמות. זאת אומרת שאנחנו לא... אם חלילה יזדקק לשלם מחיר אישי יקר, יהיה מסוגל לכך. אבל גם אם לא, כפי שאנו מקווים ומתפללים, כל חייו, כלומר, גם מי שלא מגיע עד סוף המדרגה הזאת, כל חייו יראו אחרת כשהוא חי למען טוב נשגב, שמתעלה הרבה מעל השאלה, האם טוב לך באופן אישי. כלומר, זה מסוג הדברים, הרעיונות שעסקנו בהם פה, שגם אם אתה לא מגיע ל-100, עצם זה שיש לך בחיים משהו מזה, זה כבר עושה לך חיים אחרים. זה שהחיים שלך מוארים באור, אתה מחובר במשהו, לאידיאליות הזאת, לטהרה הזאת, לנשגבות הזאת, למבט הכללי, זה משהו נפלא. כל החיים שלך משתנים, אפילו אם יש לך את זה רק מידי פעם ובקטן, אבל זה חיים אחרים, חיים מוארים. בסוגיה הבאה יש לנו משפט אחד קצר, גם הפסקה יותר קצרה. זה משפט של רבה, משפט קצת מפתיע. דנים שם בסוגיה של הגמרא בצדיקים, בינונים ורשעים, ואז רב המבאס ואומר, אנחנו בינונים. ואז הבאי אומר, לא שבקת חי לכל בריאה, לא השארת חיים לאף, אם אנחנו בינונים, אז מה, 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 מה עשית משאר האוכלוסייה? סוגיה מעניינת. ספר התניה עוסק הרבה בתחילתו בסוגיה הזאת. אבל אנחנו מתמקדים פה במשפט אחד שאומר רב בהמשך הסוגיה הזאת, לעברי אלמה אלא לרשיעי גמורי, או לצדיק הגמורי.
כלומר, העולם הזה נברא או עבור רשעים גמורים, או עבור צדיקים גמורים. חברים, כמה אנשים שאתם מכירים, שאפשר להגיד שהם רשעים גמורים או צדיקים גמורים? לא הרבה. רוב האנשים הם לא זה ולא זה. אז העולם לא נברא בשבילם. מה זאת אומרת? הם הרוב. הם הרוב הגדול. יש מעט רשעים גמורים וצדיקים גמורים. אז מה זאת אומרת שהעולם נברא עבורם? זה ממשיך קצת את הרעיון שנגענו בו, של בכל מאודך, של עוצמת החיים, של חיים בווליום. שיהיה אדם חופשי, אומר הרב פה בסימן ריש כף דלת, שיהיה אדם חופשי בבחירה, זאת היא תכונת האדם וגדרו, ועל זה נברא האדם. או על זה, לא פתחתי, אני יודע איך פותח לכם ראשי תיבות, אלא אם כן יש לי ספק. אם יש לי ספק מי אני שאחריע. אז אני לא יודע אם הוא התכוון להגיד, ועל זה או עבור זה. נראה לי עבור זה. אבל בכל מקרה, אז אני אקרא עבור זה, אבל, ועבור זה נברא האדם. כלומר, כמובן שהחלק המפתיע במשפט הזה, זה החלק שבו הוא אומר שהעולם נברא עבור הרשעים הגמורים. תחשבו על כמה רשעים גמורים, אני לא אזכיר שמות. זה מוזר להגיד שהעולם נברא עבורם. מלא שאתה אומר שהעולם נברא עבור צדיקים גמורים, ואנחנו כל השאר ככה עוזרים להם בזה שאנחנו דואגים שיהיה פה, אני יודע מה, תעשייה וכלכלה וחקלאות ו... בשביל אותו צדיק, זה אלה רעיונות שיש מדי פעם, שכל החברה קיימת בשביל להנפיק איזה כמה יחידי סגולה. זה גם קשה, אבל את זה נגיד אפשר להבין. אבל מה פתאום שהעולם נברא עבור הרשעים הגמורים? אומר הרב קוק, ברגע שאתה מניח שיהיה צדיק גמור, אתה גם חייב להניח שיהיה רשע גמור. מכיוון שאדם נברא באופן כזה, שיש לו בחירה חופשית לגמרי. ואם יש בחירה חופשית, אתם יודעים מה הבעיה בבחירה חופשית? שאפעמים אנשים לא בוחרים ממה שאתה רוצה. כולם בעד לתת בחירה, עד שמגלים שאנשים בחרו לא מה שהם רצו. כולם בעד דמוקרטיה, ובלבד שמי שאני רוצה יעלה. אבל זה לא עובד ככה בחיים. בחירה חופשית היא אכן חופשית. ולכן אם אתה בורא עולם שיש בו צדיק גמור, חייב להיות בו גם רשע גמור. הרי אם אין בחירה חופשית, אז לא רק שלא יהיו רשעים גמורים, גם לא יהיו צדיקים בכלל. למה? כי אדם הוא לא צדיק שאין לו את האפשרות לעשות ההפך. צדיק זה רק מי שיכול היה לעשות אחרת, והוא בחר להיות צדיק. אלה מיסודות אמונתנו, בבחירה חופשית. לכן, אל תיבהל, אומר הרב, מזה שמדובר פה על הרשע הגמור, זה מונח בעצם בריאת, זה תכונת האדם, זה מהותי לאדם. והתכלית הכללית יוצאת מן הרשעים גם כן. כמו שאנחנו למדנו בפסקה הקודמת, שגם הרע, הוא מצמיח את הטוב, הוא בריאה רחבה מאוד, אז אין בעצם רע. אלא שאוי לו לרשע שבחר שיצא התכלית הכללית מצידו בדרכים רעות שמסבבות רעות לו ולזולתו. כלומר, גם הרע מצמיח את הטוב, אבל אתה לא היית צריך להתנדב לתפקיד הזה. מישהו צריך להיות רשע, אבל המישהו הזה לא חייב להיות אתה. נכון שזה נחוץ לעולם התפקיד הזה. היית יכול לבחור בתפקיד אחר. אשרי לצדיק שהוא בחר לעבוד לתכלית הכללית באורך ישרה, המלאה אור וטוב, לא עול ולעולם. כלומר, אנחנו לא באמת חיים ברובד שהוא כולה מופשט, שאין בו הבדל בין טוב לרע. זו אחת הרי בעצם המבטים האלה, על זה שהטוב והרע, שהרע הוא בעצם משרת את הטוב, עוסקים בזה הרבה בתורת הנסתר, בתורת הקבלה. וזו בדיוק אחת הסכנות של עיסוק בוסרי בתורת הנסתר. מדוע? כי הניגלה כל הזמן מלמד אותך להבדיל בין טוב לרע. טוב לרע, שכר, עונש, גן עדן, גיהנום. תמונת העולם ברורה לך. אתה יודע מה אתה אמור לעשות, ואתה יודע טוב מאוד מה אתה אמור לא לעשות. ואז אתה צריך גם לגייס כוחות כדי לבחור בטוב ולמאוס ברע. אבל במבט הנסתר הוא מתעלם קצת מהעולם המוסרי, והוא יותר בעולם המופשט. זו דעה גדולה, דעה אלוקית. ואז בדעה הזאת, הרע כאילו משמש את הטוב. יש את המקום המואר, יש את המקום של היעדר אור. יש את הצד של הקדושה, יש את הצד השני. מה זה הצד השני? זה רק חוסר הופעת האור. בעצם אין רע בתורת הנסתר. אז כשאתה צדיק ואתה בוחר בטוב, ואתה יודע לעשות את ההבחנה בין העולם המוסרי לבין העולם המופשט, אלה לימודים שיכולים לרומם אותך. אבל כשאתה נאבק עם היצר, וגם ככה אתה מחפש תירוצים לכל מחדליך, זה בדיוק מה שחסר לנו. שעוד ילמדו אותך בתוך התורה, אין הבדל לטוב לרע, הכל אותו דבר. הכל מצמיח את הטוב. חלק מהמחשבה הסוטה של שבתאי צבי ואנשיו,
שם רשע מרכב. הייתה בדיוק בעניין הזה. הרי כתוב בגמרא, שאו שהגאולה תבוא או בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. כיוון שראו שהדור שכולו זכאי לא כל כך הולך, זה קשה. אמרו, בוא נלך על האופציה של דור שכולו חייב. נרבה טומאה, נרבה עבירות. היו כל מיני סטיות, לא רק שם, עוד תנועות. זה אנשים שהלכו למקום הזה בצורה לא בשלה, לא בריאה, שבו אין כבר טוב ורע, חס ושלום. אז העולם המוסרי הוא עיקר, ואתה חי בו, ושם בהחלט יש טוב ויש רע, ולכן אשרי לצדיק ואוי לרשע. אבל בעיקר הדבר, אז זה ברמה אישית, אבל בעיקר הדבר שיהיו מהמין האנושי צדיקים וגם רשועים, זהו חוק היצירה ותעודתה. כשאתה משקיף על העולם בתור עולם באופן כללי, אז זה חייב להיות כך, שיהיו גם צדיקים וגם רשעים. אבל זה ודאי, אז לכן העולם נברא, כדי שיהיה מוסר, יהיה טוב, תהיה בחירה, לכן חייב להיות גם רע. אבל זה ודאי שהיצירה על מתכונתה נוסדה, שיהיו הנפשות, נפשות גדולות ואמיצות. מה זה אמיצות ברב קוק? כמעט תמיד? אמיץ זה חזק. אנחנו רוצים אנשים, חזקים, עריות, לא אווזים, בעלי כוח ורצון כביר, וראויות, מי ראויות? הנפשות, נכון? ראויות לעשות גדולות. אנחנו רוצים אנשים עם עוצמות, אנשים שמסוגלים לעשות, משהו, להניע שינויים. על כן, כשיהיו צדיקים, אותם טיפוסים גדולים, עם כוחות אדירים, כשהם יהיו צדיקים, הם יעשו צדקות גדולות ורבות ערך, ויהיו לברכה בארץ, הם יעשו הבדל. וכשיהיו רשעים, מה לעשות? יהיו מרגיזי ארץ, או מרישי עולם, ברשעם, אבל יהיו אנשים גדולים ורבי פעלים. אנחנו נבראנו כדי להיות גדולים. ואז זה כבר בחירה שלך, אם להיות גדול טוב או גדול רע. אבל הגדלות היא מונחת בתכלית היצירה. זאת היא תכונת היצירה למיטתה. אז למה הרוב האנשים הם לא כאלה, הרוב הגדול? אלא שטבע היצירה שכוחה השלם יצא רק בחלק ממנה. העולם שלנו עדיין לא מימש את עצמו עד הסוף. אתם מכירים את הפסקאות היפות על זה שטעם העץ הוא לא כמו טעם הפרי? מאוד מתאים, אנחנו בערב ט"ו בשבט, אז זה מאוד מתאים. על זה שהעולם היה צריך להיות עולם שבו האמצעים הם כמו התכלית, מכירים? באורות התשובה, יש עוד מקומות. היה ראוי שנביא את זה, אולי אני אוסיף את זה אחר כך. אז אנחנו חיים בעולם שלא יצא עדיין אל הפועל, העולם שלנו עדיין בווליום נמוך. ורבים מהיצורים יצאו שלא לפי שלמות הכוונה התכליתית. אז תגידו, מה? זה תאונת עבודה? מה יהיה עם העולם? העולם עדיין בהתאבות. אנחנו, יש לנו השקפה דינמית על המציאות, לא כמו עובדי אלילים שחושבים שזהו, המציאות סגורה. זה מצרים, הכל סגור, שום עבד לא יכול לברוח. ואי אפשר לחמוק גם מכל הפילוסופיה המצרית שקובלת את הכל בחומר, ולכן העיקר זה הגופה, ולכן משמרים את הגופה מאוד. אין התרוממות, אין התעלות, אין אופק, אין נצח. אנחנו לא ככה. מבחינתנו העולם עדיין בתהליך של בריאה. הוא עדיין מתהווה. והשתלמו בהמשך הזמנים. אנחנו בינתיים מחזיקים את הסיפור הזה של העולם, כדי שהוא יגיע יום אחד לשם. כי יש לנו ראייה כללית, אז אנחנו... שווה לנו. על כן עיקר בריאת אלמה היא שיהיו באנשים גדולים, בעלי נפשות גדולות ושאיפות חזקות ורבות ערך. וכיוון שהבחירה היא בהכרח חופשית, הלא אי אפשר לומר אחרת. כי אם שעברי אלמה אלא לצדיקים גמורים ולרשועים גמורים, שהם המה בעלי הנפשות הגדולות רבות האון. אלה שיש להם עוצמה, אנרגיה, ווליום גבוה. ראש גדול, כוחות גדולים, עוצמות גדולות. לא צריך לפחד מזה, להפך, צריך לחבק את זה, צריך, אדם צריך שתהיה לו שאיפה לגדלות. אדם צריך תמיד לחלום, להגיע רחוק. לא רק במובן האישי וההישגי, במובן של נפח האישיות שלו. יש אנשים ראש קטן. שבת ראשונה אחרי שהשתחררתי מצהל, הייתי כבר בישיבה. והיה שם, באותו, היה נדיר, היה עונג שבת בביתו של, הרב טאו, מאוד רציתי להגיע, בדרך כלל זה לא היה אצלו בבית כזה דבר. אבל הייתי מאוד עייף, ידעתי שגם אם אני אגיע, יש אצלו ספות כאלה, בבית הישן. לא ספות, אחי, אבל מספיק בשביל להירדם ככה טוב טוב.
ידעתי שאני ארדם. אמרתי, נשען קצת כמה דקות, אתם מכירים את הפטנט של תלמידי ישיבות ונהגים עייפים. תשען רבע שעה, התנה מהירה. חיפשתי אבל מישהו שיעיר אותי. ניגשתי לאחד, אמר לי, אני אשתדל. ניגשתי לשני, אמר לי, אני אנסה, לא יודע, כל מיני מילים כאלה לא מחייבות. ישב לידי חבר טוב, הוא יש תפקיד חשוב במדינה, ואמרתי לו, שמע אחי, אני הייתי סמל מחלקה, עד לפני כמה ימים, אם אני רציתי השכמה, בשעה 5:32, יכולתי בבוקר, לא משנה מתי, יכולתי בדרך לאוהל, חצי מילה להגיד לבן אדם, ידעתי זה יקרה. ועכשיו, כל אחד זה, אני אשתדל, אולי, ואז הוא תפח על כתפי, צחק, והוא אמר, משפט נורא, הוא אמר, ברוך שובך, יש לי איזו שיחה שלמה על המשפט הזה, ברוך שובך לעולם הבלי נדר. עולם של חוסר מחויבות, ראש קטן, קטנות. את כל השיחה, אני אשמור לכם ללפני הגיוס. שנה ב', אנחנו ניפגש עוד שבועיים בעצמון על השיחה הזאת. אבל סיפור אחד משם אני כן אספר לכם. אני, כשעושים לי טובה, לא נעים לי. אני רוצה להחזיר טובה. אני בטוח שגם אתם ככה, לא? כאילו, מתגברים, כן? אבל היית אז, אתה אומר, הלוואי ואני אוכל יום אחד לגמול לו. היה מישהו שעשיתי לו טובות הרבה. הייתי מסיע אותו המון פעמים למקום מסוים ומחזיר אותו וכל זה. ואני חשבתי כל הזמן שבטח מה זה לא נעים לו ממני, שאני כל הזמן דואג לו ומסיע אותו ואוסף אותו, בטח הוא מחפש איזו הזדמנות להחזיר לי טובה. ואז הייתה לי הזדמנות שיכולתי לבקש, אמרתי, אני ממש אחפש הזדמנות לבקש ממנו משהו רק בשביל שהוא ירגיש יותר נעים, גם אם הוא יכול לעזור לי מה טוב. ואני עוסק בתחום הספרים. לקראת שבוע הספר הדפסתי מודעות, רציתי שהם יופצו בכל מקום. ואמרתי, מצוין, הוא גר באיזשהו יישוב שאם אני אתן לו את המודעה, הוא יתלה שם, אני לא אצטרך להגיע, הוא יוכל לעזור לי. אז אמרתי לו, בדרך ככה, שהוא אצלי באוטו, אמרתי לו, בוא נה, אם אולי אתה מוכן לתות את המודעה הזאת פה ככה בלוח מודעות, ואני רואה אותו כזה שוקל, כאילו ביקשתי ממנו משהו, מה זה קשה? היה כבד עליו הדבר, האחריות הכבדה. הבן אדם אמר לי, אני לא בטוח שאני אעבור ליד לוח המודעות. היישוב שלו זה רחוב וחצי. מה הבעיה? אבל בסוף הוא אמר, טוב, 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 אני. ככה התמלא ב... ואז הוא לוקח את המודעה. לקראת סוף הנסיעה, הוא מחזיר לי אותה. אתם יודעים מה הוא אמר לי? אגב, אני לא הייתי מאמין לסיפור הזה במקומכם. אני מספר אותו כי אני הייתי שם, אני יודע שזה אמיתי. הוא אומר לי, אני לא יודע אם... אני אומר, עזוב, אני מעדיף לא לקחת את האחריות על עצמי. אני לא יודע אם יהיה נעץ בלוח המודעות. כל כך קיוויתי שהוא צוחק. אם הוא צחק, אז זו בדיחה שרק הוא נהנה ממנה, כי הוא ירד מהאוטו והשאיר אותי עם המודעה. לא האמנתי. אתה עד כדי כך ראש נעץ? ראש כזה קטן. בן אדם עושה לך כל הזמן זה, מה הוא ביקש ממך? אולי לא יהיה נעץ. זה באמת מעצבן להגיע ללוח בלי נעץ. יש דרכים להתגבר על זה. אני אשאיר את זה לכם. לחשוב על כל הדרכים שבהם אפשר להתגבר על לוח מודעות בלי נעץ, כדי לתלות מודעה לשבוע אחד. הבן אדם הזה, קודם כל אני בטח עושה לו רצח חופי, הוא בטח, כן? אז, אבל לפחות בנקודה הזאת התאכזבתי. לא, בן אדם צדיק וכל, אבל מה הבעיה? זה ראש קטן. ראש קטן, זה עולם של חוסר מחויבות, עולם של בלי נדר. יש את החברותה שאתם קובעים שעה וכל אחד לא מגיע כי כל אחד יודע שהשני לא יגיע. ואז אתם מכירים את הדינמיקה הלא טובה הזאת וזה רק הולך ומעמיק. היה לי חבר שהייתי בצבא שטס לסין הרבה זמן. בעולם לא דתי, מירושלים. פעיל בשלום עכשיו, קיצור די רחוק מעולמה של הישיבה שבה למדתי, אבל לפני שהוא טס לסין, הוא אמר לעצמו, אני רוצה להכיר, אני הולך להכיר את התרבות הסינית, ראוי שאני אכיר משהו, לא יודע כלום על התרבות שלי, היהודית. אז הוא קבע איתי חברותה כמה שבועות לפני הטיסה, כל יום הוא היה מגיע כדי ללמוד איתי, ו...
והוא פשוט לא היה בעניינים, כי הוא לא התנהג כמו שתלמיד ישיבה אמור להתנהג. קבענו בארבע, מגיע בארבע. מה אתה עושה פה? הייתי מופתע. אני מגיע כמה דקות לפני הזמן, שלא יהיה אחר. קובעים, עולם של חוסר מחויבות לפעמים. אחר כך אני רואה אותו כותב תוך כדי. פסקתי לדבר, אמרתי לא נעים, עד שהבנתי שהוא בעצם מסכם. הבחור הזה מסכן. אומר לי יום אחד, אני רואה, שמע ממני לרב טאו, אני רוצה לבוא לשיעור של הרב טאו. אמרתי, עזוב, הרב טאו זה ל... אם אתה הולך להרבה זמן, אבל שיעור אחד לא בהכרח יועיל לך הרבה. הרבה אנשים שאני מכיר התאכזבו מהפעם הראשונה שהם היו בשיעור שלו, כי ציפו ל... הרב טאו זה, ל... זה מרתון, זה לא... אבל הוא התעקש והרב הסכים, אז הוא הגיע לשיעור. הרב טאו באותו יום שעבר את השיא, לפחות שאני מכיר, של משך שיעור. זה שני שיעורים שהוא כבר חיבר אותם. בקיצור, הוא נתן שיעור 5:40 ומשהו. באיזה שלב החבר שלי הפסיק להבין על מה הוא מדבר בכלל? להערכתי בדקה השביעית או השמינית. עד מתי הוא נשאר בשיעור? עד הסוף. הוא עמד שם, העיניים שלו היו כבר קרועות, יש כל מיני מצבי ניכור מתקדמים, שבהם לא זוכר מי הוא, מי הולידה אותו, איך כואב. הבן אדם היה מחוק, לא היה שם בכלל פרצוף, היה מין... אבל הוא נשאר. למה? בן אדם רציני. לפעמים שאנשים, הייתי רואה אותם מטיילים בזמן שיעור, הייתי אומר להם את הדוגמה הזאת, וכאילו יוצאים החוצה וזה, מה קרה? אתה לא מסוגל? אם יש שיעור של אורך זמן, לא מתאים לך, בסדר, אני יכול להבין מישהו שלא נכנס. נכנסת לשיעור, אכלת אותה. אתה עכשיו לחוד. הוא אומר לי, לא, זה ביטול תורה וזה, כי אני לא מתרכז. אז קודם כל, אני לא בטוח שכל האנשים האלה שיוצאים באמצע שיעור הולכים ישר לבית המדרש כדי ללמוד משהו אחר. ובית, הייתי אומר להם, הרגע שבו השיעור כבר לא רלוונטי עבורך, זה הרגע שאתה עובר מלימוד תורה לכבוד תורה. תכבד את זה שאתה בשיעור, בסדר, אתה עכשיו לא... כבוד תורה יותר חשוב מלימוד תורה. זה קשור לגדלות, לרצינות. העולם נברא בשביל אנשים גדולים, אנשים רציניים, אנשים שלוקחים על עצמם משימה, אנשים שמסוגלים גם לסבול בדרך לשם, אנשים שלוקחים את העסק ברצינות. כמובן שאנחנו רוצים שכל הגדולים האלה יהיו צדיקים ולא רשעים. זו כבר האחריות שלך בבחירה החופשית. אבל תהיה בן אדם גדול, אל תהיה סמרטוט. אל תהיה בן אדם שלא מסוגל לעמוד בדיבורו. אל תהיה בן אדם שלא מסוגל לעמוד בכלום. הבינונים, הנדים בחפצם כאשר ינוד הקנה. מה זה חפצם? זה כוח הרצון. כוח הרצון שלהם הוא גמיש כמו מסטיק. כמו שקנה הוא גמיש והוא יכול לזוז, ככה זה גם החפץ שלהם. הם התחילו כל כך הרבה פעמים. מה הם התחילו? את התואר, את הדף היומי, לא משנה. קודש, חול. אבל אין להם את ההתמדה. הם אינם האנשים של שלמות היצירה. זה חצי האנשים. שכיוון שאדם עלול לנטות פעם לטוב ופעם לרע, הוא אות על רפיון נפשו וקטנותה. בוא תהיה רציני. אתה רוצה להיות רשע, תהיה רשע עד הסוף. אם אתה משום מה חושב שזה הדבר... אבל מה זה שאתה פעם טוב ופעם רע? תחליט, איפה אתה בחיים? ולא זוהי תכלית היצירה ומטרתה. הכוונה העליונה היא שיהיו נמצאים אנשים רבי ערך ורבי כוח. כל אחד אישיות מלאה, שלמה, מיצוי של כוחותיו, אנרגיה גבוהה, עוצמה גבוהה, נפש בריאה, בגוף בריא, שהם ראויים להיעשות על ידם דברים גדולים. ולא ננסים ונפשות שפלות, מתנודדים כקנים ונוטים לכל רוח. סיים קצת בצליל צורם. אבל כבר אמרנו שהצלילים הצורמים במרחב הם נעימים. כלל, העולם נברא כדי שנהיה גדולים, הכי גדולים שאפשר. מובן שצריך לחבר גדלות זו לתכלית טובה, אבל אל תיתן לאף אחד לדכא את שאיפתך לגדלות, ואל תיתן גם לחולשותיך הפנימיות לשכנע אותך שאינך מסוגל. כי לפעמים מה שמחליש אותנו ומקטין אותנו זה אנשים מבחוץ שלא מאמינים בנו ולא נותנים לנו את האפשרות ואת ההזדמנות להתפתח, ולפעמים אבל ההחלשה היא מבפנים. בין אם זה כך, בין אם זה כך, צריך להתגבר. אל תיתן לאף אחד לחבוט אותך ואל תחבא את עצמך. אתה מסוגל לצמוח ולפרוח. עשה את כל הדרוש כדי למצות את מה שיש בך. ויש בך כל כך הרבה. כי כל אחד יש בו כל כך הרבה. כי ככה אנחנו נברנו, להיות גדולים. לילה טוב.